בוקר טוב, יום שלישי, מים לים, גליל תחתון. אתם לוקחים את האצבעות הארוכות או הקצרות שלכם ומודדים כמה פעמים האצבע נכנסת, זה לימדה אותי ראיה רודיך, מדריכה מעולה. כמה פעמים האצבע נכנסת בין הפרח לבין העלים. קלנית צעירה, חמודה, רק נולדה, העלים צמודים, היא בת יום, פחות. הקלנית הזו בת יומיים. ואם תראו קלנית פזמניקית, אז גם הלבן שלה הרבה יותר גדול, היא שגורה כי עכשיו בוקר, וגם 1, 2, 3, בסדר? 4, 4, 5, 5 וחצי, 6 ימים. קלנית פזמניקית מאוד, 7, לא תראו יותר. בסדר? ואז היא פשוט נובלת. אז זה טיפ נחמד. נובלת אחרי כמה? 7, 8 ימים ו... אצבעות של מי? אצבעות של... אצבעות של... מתחילות המוריות. ככה. תוכניתנו להיום. למי שמחפש את הרצף... אני יושב ראש המתים יותר. היושב ראש? אלי. יור. היור, הקשב, היור. הקשב היה מפקד הקשב. ככה היו עושים בשריון, לא יודע למה. הקשב, המפקד, הקשב. לא רק הקשב המפקד. לא רק בשריון? אני זוכר שאצל חיניקים זה הקשב המפקד, בלי הקשב השלישי המיותר הזה. אנחנו... טוב, לא, אני אתעלם. עמית בזמנו הצטרף, זה בסדר. יש לו מה לעשות. אנחנו בעצם יוצרים רצף כמעט מלא. הסיבה שאני לא מתחיל מצומת אילבון זה כי אני רוצה להרוויח עוד קטע יפה ולא מוכר. אנחנו מתחילים ברביד, יוצאים מכאן למעשה לאורך שביל שפרצה, אפשר לומר, תנועת דרור, מכינה תפתח, מכינה שיושבת כאן בקיבוץ רביד, שביל שנקרא שביל החשבון והזיכרון, שכל אחד ישאל את עצמו מה החשבון שלו ומה הזיכרון שלו, אבל השביל נקרא כך, והוא שביל שנפרץ לזכרו של יצחק רבין. השביל הזה מחבר למעשה מספר נקודות לאורך ציר הגישה למושב רביד, לקיבוץ, סליחה, רביד. אפשר לומר, לאורך התוואי הזה אנחנו נראה כמה נקודות מאוד מאוד יפות עם לא רק הנצחה לרבין אלא הנצחה לפלמ"ח ומפת ארץ ישראל יפה וכל מיני דברים יפים, ומהר מאוד אנחנו מגיעים למצפור מיוחד שגם להערכתי רובכם לא הייתם בו, מצפור ארבל רייך. ארבל רייך נספר עליו שם, בואו נשמור את הסיפור לשם. מה שאני יודע, אני לא יודע עליו המון, אבל מה שאני יכול לספר. ואז אנחנו נראה דרך נחל אוזנית. זה נחל אוזנית. אוזנית? כן, אוזנית. מה זה אוזנית? לא יודע. בסדר, זה ננר, היינו בזננר. כן. אנחנו באוזנית. אוזנית זו ציפור? מעולה. אז דרך נחל אוזנית נרד לנחל ארבל, וממנו נמשיך הלאה. עכשיו, עוד משהו חשוב לגבי רביד. הגיע לפה, א', עמית, לכן אני, הנה, דוגמה ללמה חשוב לתאם. אנשי רביד מאוד נחמדים. הגיע איתמר, שאל אותי, למה לא תיאמתם? אמרתי לו, תיאמנו, התקשרנו לכל העולם עד שהצלחנו למצוא מישהו שיגיד, אין לי בעיה, תחנו, מה הבעיה? אבל אתה כנראה לא ידעת. אז הוא בסך הכל מנהל, לא בסך הכל, הוא מנהל הגדה של קיבוץ רביד, והוא לא רבש או משהו, כי אין פה רבש. אבל מה הוא כן? הוא אמר לי, חבל שלא תיאמתם, הייתי בא, נדבר איתכם קצת וזה. בסדר, אז בשבחה של אכסניה נגיד שהם אנשים מאוד נחמדים, יש להם חניה גדולה. קיבוץ רביד הוא קיבוץ שיש לו מלא מוסדות חינוך, חלקם אנשי חינוך, בוא נאמר, חלקם פעילים פה בתוך רביד, חלקם לא. יש פה מכינה קדם צבאית, והאמת שהרבה מעבר אני לא יודע לומר, אבל זה רק מבחינתנו נקודת היציאה. אנחנו נצא להליכה. לא, זהו, לבינתיים. בואו נתחיל להתחמם. אנחנו יוצאים מהשער ומתחברים מהר מאוד לשביל שלנו. ריין. סלח, אתה בא איתה? המשימה שלי, האמת היא שם. אמרתי. אתה באמת כבר שם. תתראה. טוב, ומה, היא שאלה אותה? שאלה אותה, אימא. אקסימום, הדברים שעשו שם בפייק, תבואי, אימא. אני חושב שזה... אני הולך... למה,
ישראל. כן, קניתי את זה בטיילת פה של טבריה. צריך לצלם את זה ולקרוא בנחת. נתיב, חשבון והזיכרון, האמון מופעים מקרדין, ובו נזרן לתנה הגשמתה של המהפכה, אתם יודעים, ואם אנו להבין, נבוא להתעדר. יצחק רבין, שם שמתו, מנקש. אתה מכיר את השער החדש? כן, כי היינו עכשיו בירושלים ובמלון צפניה, נמצא בתוך... דרך רבין. דרך רבין. בוקר טוב ישראל. יכול לי שאני... אני מרגיש שהדרך הזאת היא דרך פלגנית. איזו דרך? לא יודע, אני קורא משם, אני קורא את הדברים. קשה לי עם זה. אמא, אתם לא מסכים שמי שרצח את רבין היו קיצוניים? ש? אלה שרצחו את רבין היו קיצוניים? זה אלה שם. יש לזה באתם. זהו, אני חייב. לא מדבר. הילדים שלהם בחוץ לעשה, הילדים שלהם בחוץ לעשה. זה שם. זה שם לכולם, כאילו... מה פירוש השם יואב? לא פשוט. מיובלים. ארוחת בוקר? איפה אתם? כל עצבות הארץ. איפה אתם? מהצפון ועד רמת גן. כן, גם לי, גם עצבות. אני מנחש חופשת פורים. איזה ניחוש. לא, אנחנו, זה קבוצה של קטע מתאימות מילים, חבר'ה מכל הארץ מתאימים לאחד. מה תקרא לפי קריאה? תקריא להם הודעה אם באים. אנחנו אוכלים ארוחת בוקר קצרה. בוא, עוזר רגע. מה, אתם לא רוצים להפלת? תן רגע להוציא קצת אנרגיה. אל תאכלו!
מי שנוהג לאכול אחרי רבע שעה של הליכה. עוד לא הספקנו להתעורר. אל תאכלו. לא יאכלו אותך, תיזהר. תרף, רק להיום. יואב, הכל בסדר? יופי. הייתה פה הצעה שאני לא יודע אם אני רוצה לעשות אותה, אני מתלבט עליה. של סבב שמות, אז אני... מה נהוג פה באמיתים, עמית? נהוג פה סבב שמות? מי זוכר? מי זוכר את השמות? עזוב. לא מכירים, בסדר. אז כל מי שרוצה סבב שמות, שילך עם אנשים בדרך וישאל אותם איך קוראים להם. זה בדרך כלל עובד הכי יפה, יש לכם 3 ימים בשביל זה. בוא נסכם שאני מדריך ואתם טיפלתם בשקט, בסדר? אנחנו במקום שנקרא מצפור ארבל רייך, רק בשביל המשחק, כרגיל, מי היה פה אי פעם? אני. תודה. אחד? דני. גם דני. שתיים. יפה, זכיתי. זכיתי להכיר לכם מצפה חדש בארץ ישראל. מה? סופות האחרונות. מעולה. מצפור ארבל רייך לזכרו של ארבל. המצפור צופה אל הארבל. ארבל נקרא על שם הר ארבל, גדל במושב, ביישוב, יובלים שבמשגב, היינו שם, יד אשחר, היינו שם כבר שם אתמול. מה? איך? יישוב הודי? לא, זה כפר יובל. כפר יובל זה קוצ'ינים. כפר יובל זה קוצ'ינים. יובלים זה אחד מהיישובים של תוכנית המצפים. אחד מיישובי תוכנית המצפים. הם בטוח משהו שהוא לא רגיל, כי זה גוש משגב. בכל יישוב שם יש שם איזה קונסם. כמעט לכל יישוב. יואב, שקט. שקט. אנחנו עברנו שתי תחנות, תחנת ההגשמה, תחנת הרצח, אנחנו למעשה הולכים את השביל הזה הפוך. הרעיון הוא להתחיל משם, מהתקופה של רבין בפלמ"ח, ולאט לאט להתקדם בתחנות בדרך, ואז יש רצח ואז יש הגשמה, וזה מתחבר לסיפור של השומר הצעיר ולמכינות גם צבאיות, שביל מאוד לא מוכר. שוב, אני לא פותח פה שום פתח לשום דבר, וכל אחד שואל את עצמו מה זה בשבילו הזיכרון ומה זה בשבילו החשבון, ולא נלך לדבר על זה עכשיו, כי זה לא הנושא שלנו היום, וזה סתם יכול לעורר כל מיני מחשבות. אני רוצה לדבר על ארבל רייך. מבחינתי, אני רק, בוא נגיד ככה, כשאני עובר בנקודה בדרך שבה יש אנדרטה, סיפור, שם, אני ישר שואל את עצמי מי האדם ומה אני יכול ללמוד ממנו. הרבה יותר משמעניין אותי איך בדיוק הוא נרצח או נפל בקרב, והרבה לצורך העניין נהרג במבצע צבאי בעזה בשנת 2007, אני לא זוכר את שם המבצע, מה כתוב על השם? נער הפרא, מעולה. הרבה יותר מעניין אותי מי הוא היה, מה הערכים שאני יכול לקחת מדמותו, מה הסיפור שלו, של המשפחה שלו, מה עשו לזכרו, הוא מת בגיל 21, איך מה עשו לזכרו? 21 שנה זה המון. אם רק ניקח דוגמה אחת אחרת, לא מכאן, אז תגגלו קצת על רינה שנרב וכל מה שהמשפחה בחרה לעשות לאחר שהיא נרצחה במעיין בדולב. אין סוף דברים. אני טיילתי עם אשתי בעין ג'ואזה בגולן, ואני רואה פקל רינה. מה זה פקל רינה? פקל קפה למטיילים בעין ג'ואזה. תבוא, תפנק, תוסיף עוגיות למטייל הבא על שביל גולן, תוסיף גז לפקל קפה, תשים כמה שירונים יפים של שירי ארץ ישראל, וזה הולך ומתפתח, הולך וגדל. ומה שהכי מעניין לראות עם הדברים האלה, עם כל בני הארץ הזאת שנפלו על תקומתה, זה בדיוק את הסיפור הזה של מה הם השאירו לנו אחריהם. אז בוא נקרא. לפני שבוע נכנסתי לתפקיד המפקד, אשר במשך היותי חייל צעיר במסלול העסיק אותי מאוד. איך מפקד צריך להתנהג? איך הוא צריך להיראות? איך הוא גורם לפקודיו ללכת אחריו ולהריץ אותו? מה הצ'קליסט שלו? מה רשימת הערכים שהוא רוצה להקנות לחייליו? ראות, כלומר אחוות לוחמים, אחריות, אהבת הארץ, אנשיה ונופיה. שימו לב, זה לא בערכי צה"ל, זה בערכי ארבל. טירוף אישי וקבוצתי. אני רוצה שהפלסרניקים שלי בגבעתי יהיו מטורפים. הקרבה עד מוות למען המדינה, צניעות. שיהיה לי בהצלחה. 26 לדצמבר 2006. יש לומר שהיה לו בהצלחה, זה נורא קשה, אבל
תראו, כמו שאמרתי ביום הראשון, הם עושים נפשות לצדיקים, פסיק. דבריהם הם זיכרונם, זה לא רק על תנאים ואמוראים. כמו שאמר, אני לא זוכר מי, שחלקת גדולי האומה, כן? היא לא רק חלקת גדולי האומה שקבורים בהר הרצל, שזה ראשי ממשלה ונשיאים ויושב ראש הכנסת. אמר את זה לדעתי אל ידע בר שאול, זה כל מי שעוטף אותם מסביב. כל חיילי צה"ל שקבורים בהר הרצל שהם חלק מהסיפור הזה. ולהגיע למקום ולשמוע ולקרוא קצת זה תמיד חשוב. ואני נותן לכם טיפ, כשאני הולך להדרכות כאלה, אני בדרך שומע ביוטיוב מה אמרו על הבן אדם. אז בדרך לפה שמעתי את אחד החיילים שלא מספר איך הוא משך אותו והפך אותו להיות מפקד אחר כך וככה הניע את כל התהליך אצלו. זה מרגש, זה משמעותי. ואז כשאתה מגיע ומדבר על חייל, הוא הרבה יותר משם. כי שמות של חיילים שנפלו לצערנו יש המון בארץ. נגיע למטה לנחל ארבל, אני לא אעצור שם, אבל אתם תראו שלט, יואל ארד, 1939 עד 2006. סיפרתי לעמית, נראה לי, שלחתי לאבא שלי, אמרתי לו, קוראים לו? לאבא שלי קוראים עזריאל, לדוד שלי קוראים יואל. אמרתי לו, אבא שיהיה לדוד יואל אריכות ימים. ואז רשמתי בגוגל יואל ארד נחל ארבל, כי אני צריך לדעת מי זה יואל ארד. בן אדם נפטר בגיל כמה? 67, משהו כזה, בטיול אופניים בנחל ארבל. אז לפחות עכשיו אני יודע מי הוא. צריך לבדוק, לחפש, לחקור. יש כל כך הרבה אנדרטאות בארץ, אנחנו לעולם לא נכיל את כל הסיפורים, אבל כמסר לחיים, בואו ניקח על עצמנו להתאמץ קצת יותר לטובת האנשים האלה, שבזכותם, א', אנחנו כאן קיימים בארץ הזאת, כי הם נלחמים ונלחמו וימשיכו להילחם חיילי צה"ל שלנו, ובאמת, להסתכל על הנוף, ליהנות ממה שהמשפחה השאירה לנו, וזה לא יהיה רק תחנה בדרך, אלא משהו מזיכרון. מרכז סיור ולימוד גליל על שם עמיחי מרחביה שנהרג במלחמת לבנון השנייה בקרב הפרוצה בווינצ'בל, נכון. איך הקשר שלנו אליו? וואי, אתה מרים לי להנחתה, כי אני כל הזמן שואל... תראה ביוטיוב שעמיתים לטיולים, היה... לא, הוא מרים לי להנחתה כי כבר שלושה ימים אני אומר לעצמי שאני לא דיברתי כמעט מילה אחת על המקום שבו אני עובד. אז זה הגיע הזמן לעשות את זה. לא, זו שאלה לא שתולה בכלל. הגיע הזמן לעשות את זה. אוי, סליחה. מרכז סיור ולימוד גליל על שם סרן עמיחי מרחביה. אנחנו קיימים משנת... אני כן אעבור לך. אנחנו קיימים משנת 2007, שנה לאחר המלחמה. שבוע שעבר ציינו 15 שנה להקמת המרכז שלנו. 12 שנה מתוכם אנחנו כבר עובדים עם צוותי הדרכה של בנות שירות לאומי שעושות שירות לאומי בהדרכת טיולים. שמח להכשיר כל שנה עוד כמה בנות שמגשימות את השירות הלאומי שלהם בלהדריך מטיילים בארץ ישראל. נקרא לזה פה מיזמי הדגל שלנו. בעבר היה לנו מסע גליל, מסע חינוכי שלושה ימים עם בתי ספר. היום המיזם הכי בולט שלנו נקרא מסע סבבה. מסע סבבה, מטרתו בעצם להעביר את סבא וסבתא מיני קורס הדרכת טיולים. הם מקבלים שלושה ימי סיור עם המדריכים הכי טובים באזור שבו הם מטיילים. לצורך העניין, היום יש טיול עם מדריכה מעולה. טוב, פה אני לא כל כך אובייקטיבי, גיסתי, אבל היא מדריכה מעולה בירושלים. ומחר יש טיול בשער הגיא עם מנהל בית ספר שדה שער הגיא. וכשאנחנו במזכרת בתיה, אני לוקח את רכזת ההדרכה של המדרשה במזכרת בתיה, והמטרה זה להעביר הדרכה שהיא משלבת בין התוכן הגבוה ברמת, נקרא לזה מורי דרך, שיודעים תוכן ברמה מאוד גבוהה, יחד עם השטח ברמה של הילדים. אני לא רוצה להעביר טיול גמלאים, זה לא חסר. המטרה היא שהם יבואו, יקבלו הדרכה עם הדגמה בלייב. איך מדריכים על תחנת קמח, ואיך לוקחים את השטח מסביבנו והופכים אותו לגן משחקים של הטבע.
לכו ילדים, תאספו 10 סוגים שונים של עלים ובואו נדבר עליהם. בואו תראו איך אפשר בגני הנדיב לטייל בגן הריחות ולתת להם רשימה של טעמים. לכו תמצאו לי טעם של פיצה וריח של, לא יודע מה, ריח של זטר וריח של מלון, בסדר? כי יש שם גם איזשהו צמח שיש לו ריח של מלון, מה זה משנה? תפתחו לי גוגל. אבל, מה? ולא, אל תפתחו גוגל, את הגוגל תשמרו לאחר כך, זה בדיוק העניין. זאת אומרת, תתנתקו שנייה, תהנו מהטבע, ובעיקר לייצר את החיבור הזה בין דור הסבים לדור הנכדים, לייצר את החיבור המקסים הזה שהולך ומתפתח, הולך וגדל. בעיניים שלנו אנחנו רואים, כמו שיצחק אומר, יצחק פה ליד, ליד עמית, למעשה פנה אליי וגלגלנו ביחד את החלום הזה, אז אפשר לומר שהמטרה היא לייצר תנועת בוגרים. כמו שיש תנועת נוער, אז יש תנועת גמלאים, לא בהכרח גמלאים, תנועת סבים וסבתות שמטיילים עם הנכדים. אנחנו מביאים לכל סיור גם נכדים. 15 נכדים שמצטרפים ועליהם עושים את ההדגמות. והם חלק מהקבוצה. זה מדהים. מי שרוצה אחר כך, א', לקבל עוד פרטים, אני אשלח בקבוצה את הפרסום של שתי הקבוצות הבאות, קבוצות שמטיילות על שביל הסנהדרין. מסלול אחד מתוכם אתם מכירים, מקסימום אל תבואו. ב', אני שולח לכם בקבוצה קישור להצטרפות לקבוצות ההרצאות והסיורים שלנו, המדרשה, אני מפעיל היום, בזכות הקורונה, 14 קבוצות וואטסאפ, 3,000 ומשהו איש שהם דוברים ישירים שלי, חלקכם נמצאים בקבוצות האלה, של כל הפעילויות שאנחנו עושים. הרצאות בזום, סיורים ברחבי הארץ, פינות חמודות כאלה על ארץ ישראל, גם בשטח וגם ברמת התוכן, מוזמנים להצטרף. נראה לי שזה היה מספיק, אם יש עוד שאלות אז בשמחה. אנחנו יושבים באקו, היום צמודים למשרדים של מתי גליל מערבי, אנחנו גם קשורים למתי גליל מערבי היום, כלומר, הם קשורים אלינו יותר נכון, וצמוד למכללה, צמוד למכללת הגליל המערבי. הגרעין המייסד נקרא, לא, זאת אומרת, מי עומד בראש העמותה? לא, צמוד למכללה. מי שעומד בראש העמותה למעשה זה ישיבת ההסדר אקו, כמו הרבה מדרשות לטיולים ברחבי הארץ, זה מדרשות שהוקמו מתוך איזשהו גוף גדול יותר. או לא גדול יותר, אלא נקרא לו גוף אחר, בסדר? גרעינים. לא בהכרח גרעינים תורניים. אבל אנחנו קשורים לישיבת ההסדר אקו ברעיון, בבסיס, הרמחל, בסדר? הרמחל, דבר על בקשת הרמחל. עוד מילה אחת מעולה, תודה עמית. היום אנחנו מפעילים את מרכז המבקרים שנמצא בתוך בית הכנסת על שם הרמחל באקו. זה מרכז מבקרים שיש בו מי שהיה בבית כנסת הרמחל ויודע שהוא מגיע ויורד במדרגות ופוגש את אלי חזן, ואז הוא רואה בור, ואז מספרים לו שממעמקים קראתיך השם והתפילה עלתה מהבור, אין את זה יותר. אין בור, הבור מכוסה, אין אלי חזן, יש אלי חזן, לא ברמחל, הוא איש מקסים, כן, אבל היום אנחנו, הוא יצא לפנסיה, אנחנו מנהלים את המקום, יש שם שני מיצגים אורקוליים שמספרים את הסיפור של יהודי עכו לאורך הדורות, אבל ממש לא רק, כי בתוך המבנה שבו יושב מרכז המבקרים, נמצאת היום התגלית הכי חשובה בעכו בתקופה הצלבנית. יש בתוך המבנה ממש חומה, עם חרכי ירי שמפרידה בין שני רובעים מהתקופה הצלבנית, בין הרובע הגנואזי, אם אני זוכר הרובע הווניציאני, אני פחות מתעסק עם התקופה הזאת בגדול, אבל ראובן בן פורת, בעבר הרכז המדריכים שלנו, הוא גם כן הדריך לא מעט בעמיתים כבר, עשה שם, בעצם עושה שם את כל ההדרכה, יש שם צוות קבוע של מדריכים שנמצאים שם, שווה לבקר, עוד חידוש מרענן של אקו, באותו הקשר אני אגיד על אקו מילה אחרונה, אקו עיר שיש המון המון מה לבקר בה, ומי שמגיע לאקו ורוצה טיפ, רעיון, זה חופשי, אתם יש לכם את הטלפון שלי, מי שלא, אז מזמן לרשום. תמיד שמח לעזור, לייעץ, בואו נכיר עוד קצת את ארץ ישראל. זהו, זה עד לכאן בהקשר. בין קורס מקים לבין החזרה לשירות, זה הספיק בשביל שהמדרשה תקרא לזכור. אנחנו שומרים על הקשר עם המשפחה, מגיעים לבקר אותם, באים להזכרות, יושבים עם משפחת מרחביה בבית, מזמינים אותם לאקו כל פעם שרוצים לעשות איזשהו ציון דרך לזכר עמיחי ובכלל לבנון השנייה, אז זה קורה כל הזמן. יש את ההרצאה שאבא שלו נתן לנו. רגע. שהיה... נכון. משה נתן הרצאה מוקלטת עם העמיתים, עשינו יחד עם ערן מאיר ועם משה מרחביה, 5 שנים או 8 שנים ללבנון השנייה. רואים את הארבל באופק, נורא קשה לראות היום. רואים את העלייה בגובה אל עבר הארבל.
מילה ורבע, משפט ורבע על מבנה הגליל התחתון המזרחי. כביש 65 זה הגבול בין מרכז הגליל העליון לבין הגליל העליון המזרחי. מרכז הגליל העליון, חצינו אותו אתמול, רכס בקעה, רכס בקעה, אמרתי לכם בשסין, תיתן, תנסו להיזכר בראשי התיבות האלה, ומעבר לכביש 65 אנחנו בעצם בגליל עליון מזרחי, עליון התחתון, גליל תחתון, סליחה, מזרחי, שהמבנה שלו הוא רמות בזלזיות נטויות כלפי דרום, תחזור למשפט האחרון, רמות בזלתיות נטויות כלפי דרום מזרח. בכל הרמות הבזלתיות האלה של הגליל התחתון המזרחי, שיא הגובה יהיה בנקודה הצפון, סליחה, כלפי, שנייה, כלפי דרום מזרח הם נוטים כלפי מטה. הנקודה הכי גבוהה היא תמיד בצפון מערב. תחשוב על מצפה אלות ועל הארבל ועוד יותר דרומה ברמת כוכב, אז נניח כוכב הירדן פחות או יותר. אתה תראה שזה בנוי באלכסון כלפי מעלה, תואם בול את הזווית של רמת הגולן. גם רמת הגולן, הנקודה הכי נמוכה זה דרום מערב, הנקודה הכי גבוהה זה צפון מזרח. תחשבו על אלוני הבשן אל מול מבוא חמה. וככה הולכים הנחלים? נוסיף להגיד גליל תחתון. ועדיין הגליל התחתון גיאוגרפית, ואני אמשיך לגור, די, אני אמשיך לגור במועצה אזורית גליל תחתון עד שרשמית מדינת ישראל תחליט לשנות לה את השם לשער הגליל. זה שראש המועצה שלי קיבל החלטה קהילתית עם התושבים, אנחנו בחרנו בשם, אני גם בחרתי בשער הגליל. זה מה שנבחר בשאלון? כן. היה שער הגליל, שדות הגליל, מבוא גליל ועוד איזה שם. מה רע בגליל תחתון? ולצערי לא היה את האופציה של להישאר גליל תחתון. זה, המועצה כבר החליטה, משנים שם. כמו שנוף הגליל זה לשעבר נצרת עילית. חבר'ה, לא נצא מזה אף פעם. תגיד לי, לשם חזר. האנדרטה לזכר רבין, מלחוץ. מה? עשיתי לעבודות שירשו אותה. כן. עכשיו רבין, קיבוץ רבין. מה התקופה הרומית? כיפה. אנחנו במשור של שביל יצחק רבין. מוזמת ארץ ישראל. מבקש שלום לרדפהו. מי יכול לומר לי מה הבעיה עם המפה הזאת? כמו שאמר, אנחנו הולכים הפוך בשביל יצחק רבין. נתיב, נתיב החשבון והזיכרון. ממש פה מתחתנו ב-1867, קוראים לו מארק טוויין, והוא אומר על הדבר המדהים הזה שקוראים לו ארץ ישראל, והוא אומר, אמר לי יואב לא לצעוק, והוא צודק, והוא אומר על הדבר היפה הזה שקוראים לו ארץ ישראל. נדמה לי שמכל הארץ, צריך לנשום עמוק לפני שקוראים כזה קטע, נדמה לי שמכל הארצות בעלות הנוף המדחדך, ארץ ישראל מחזיקה בכתר, הגבעות קרחות. אגב, שנים קראתי את זה מפנקס, אבל סוף סוף מצאתי את זה בספר, ואני יודע שזה באמת כתוב. הגבעות קרחות, צבען דהוי, וצורתן רחוקה מלשובב את העין. העמקים הם מדבריות מכוערים, המאותרים בשוליהם בצמחייה דלה,
שפניה כמו אומרות יגון וייאוש. ים המוות וים הגליל נמים את שנתם בלב מרחב גדול של גבעות ומישורים, שבו מבטך אינו פוגש שום גוון מלבב, שום עצם מרהיב, שום מראה ענוג חולם בערפילי ארגמן או מנומר בצללי עננים. כל ארפילי, אדון עברית, תכף אני אביא לך את אבשלום קור, יואב. כל קו הוא גס, אתה צודק, כל קו הוא גס, צורם, וכל תו הוא חד, ללא פרספקטיבה. המרחק אינו מחולל כאן קסמים. זוהי ארץ משמימה, חסרת תקווה, מלאת שברון לב. ואם אני רוצה ככה לסיים, אז הייתי שמח לראות את שולי הירדן באביב, ואת שכם, עמק ישראל, אילון, גבולות הגליל, עמק הילון, סליחה, גבולות הגליל. אבל גם אז יראו המקומות הללו כגינות נוי זעירות שנשתלו לסירוגין ברחבי ישימון אינסופי. ארץ ישראל יושבת עטויה שק ואפר. משפטי הסיכום של הספר הזה, שנכתב בסך הכל לפני 152 שנה. ארץ ישראל שוממה ומכוערת, ולמה תראה אחרת? האם תוכל כללת אל לעשותה ארץ חמדה? ארץ... יואב, נו, אני בן של מורה לספרות. ארץ ישראל, אני יודע שאני מדבר עברית כמעט תקינה לגמרי, כמעט. תקינה. בוא תעמד לידי היום. ארץ ישראל, לא, הוא בסדר, מותר לו. עמית, תעשה לו סדרת חינוך. ארץ ישראל אינה שייכת לעולם החולין. היא מקודשת לשירה ולמסורת. היא ארץ חלום. בוא נלך עם המשפט הזה, ארץ חלום, מר טוויין, מסע תענוגות בארץ הקודש. אבל זה הכל יחסית למיסיסיפי. רגע, רגע, בואו. אנחנו יודעים שמר טוויין היה חתיכת קיניקן, אבל הוא כתב כל כך יפה, והוא בעיקר אמר לנו כמה התקדמנו מאז. אז הנה, אנחנו עומדים מול השבר הסורי-אפריקאי, שכיאה ליוספוס פלביוס, כן, שקצת מגזים, אז גם פה ככה מתחו את השבר חזק. יש לציין שאני מניח שמי שבנה את המפה הזאת, מה שהוא רצה להגיד זה איזשהו קונוטציה בין השבר הסורי-אפריקאי לבין השבר הארץ ישראלי, או השבר הישראלי שמדינת ישראל, עם ישראל חווה באותם שנים. אני למדתי בישיבת נתיב מאיר בירושלים, הייתי בכיתה ט', אני זוכר טוב מאוד את היום שבו רבי נרצח, ואני זוכר את האוהל שהיה ליד הפסל האדום, שהיום הוא כבר לא שם, אוהל של תנועת צו פיוס, שלדעתי עשתה את ה... אני חושב שזה היה צו פיוס, שממש עשתה את הצעדים הראשונים שלה בעולם הזה. אני חושב שהתקדמנו מאוד מאז, ויגידו מה שיגידו כל אלה שאוהבים לטנף את מקלדותיהם ולקשקש קשקושים וכל מיני ציוצים כאלה ואחרים, אנחנו ממש לא איפה שהיינו אז. ודאי לחכים. איפה שכם שלנו? איפה שכם שלנו? איפה חברון שלנו? הנה, גוש עציון, כתוב. כן, אז זה המסחרה. עזוב, נו, גם לא כתוב הרצליה וחדרה. גם לא כתוב תל אביב צפון. מה זה שקע? מה זה שקע? לפי הכלי מידה עברת יריחו. אין, מה, איזה שקע? השקע הזה, זה. הבנת ים המלח. מה? זה כמו שזה נחל האורגון? דבר אחרון, הצינור, העבודות שאתם רואים שם וילוו אותנו עד לנחל ארבל, הם חלק מעבודות של מה שנקרא המוביל ההפוך. מישהו אמר לי פה צינור הריפיל. במילים אחרות, אנחנו רוצים לשמור על הכנרת גם בשנות בצורת מאוד קשות. נוח לנו שהמים המותפלים יישמרו בכנרת, והתוכנית היא להעביר מים מותפלים מהים התיכון אל הכנרת. הצינור הזה הוא בשלבי ביצוע מתקדמים. נכון, לא נכון, לא יודע, זה לא שאלה בכלל. היום כולנו שותים מים מעורבבים לחלוטין. אני לא מכיר הרבה אנשים ששותים ישירות ממעיין. כולנו כבר, הכל מתערבב לנו שם עם אחוזים מאוד גבוהים של מים מותפלים. מה שכן אנחנו נאמר, זה שהכנרת תמשיך כנראה לשמש כמפלס מצב רוח הלאומי, ואנשים לא אוהבים לראות את הכנרת בשפל, הם נורא אוהבים לראות אותה במינוס 208.9 ולא במינוס 215.5, ואין סיבה שזה לא ישתנה. למה שהיא לא תעלה לפלוס אבל? לפלוס.
כן. היא יכולה לעלות עוד קצת, לא הרבה. מדברים על זה שיש לזה גם השפעה שלילית על מים מותפלים שמגיעים לכנרת וכאילו משנים את ה... זה ברור שזה יכול לייצר איזשהו שינוי. אני סומך על ההידרולוגים המומחים. כשאני כתבתי את העבודה הראשונה שלי בתואר הראשון בבר אילן בלימודי ארץ ישראל, אז העבודה, זה לא עבודה סמינריונית, זה היה קורס לכתיבה אקדמית, אז לקחתי את הנושא של ים המלח. וחקרתי את כל העניין ברמה של סטודנט מתחיל, של האם זה נכון, תעלת הימים או לא נכון, ומה יקרה כשיעבירו מים. אז אנחנו יודעים לומר שבשונה מתעלת הימים נניח, שזה לקחת מי ים עם כל המורכבות שלהם ולהזרים אותם לים המלח, לקחת מים מותפלים שהם למעשה מים שהם לא מים, הם כלום. כאילו, אני אומר, אין בהם מינרלים, אין בהם... מנקים... רק מים. מים מותפלים זה מים שמוציאים מהם הכל ואז מוסיפים בחזרה. בסדר? זה רק מים. זה לא מים שלא מים, זה מים שקופים. בסדר? כמו שהכינרת זה לא מים מתוקים, נכון? הכינרת זה מים מלוחים במליחות נמוכה. אז אנחנו לוקחים מים עם אפס מלחים, מזרימים אותם לכינרת, יכול להיות שבדרך כבר מוסיפים להם משהו, ועל פניו זה אמור להיות בסדר. אני יכול לומר לכם שטיילתי בנחל בצת לפני חודש, ובהזרמה שעושים באופן מלאכותי לנחל בצת, הרחתי ריח של כלור. מה לעשות? הזרימו מים ישירות מהצנרת הרגילה. זה היה ממש ריח עדין כזה מאוד של נתן, של כלור. כן, חייבים להכניס כלור, אחרת יש הצטברות של אורגניזמים בעצמנו. יפה, אז אני סומך שוב, אני סומך על המומחים שהם יודעים מה הם עושים, אבל זה נושא רגיש. זה טעות. מה? טעות, לסמוך על המומחים. את זה אתה יכול להגיד פה במקום הזה. כן. נו, לא, בקול, שכולם ישמעו. נו, דבר, חופשי. אבל הוא היה תנועה שבארצות הברית, גם לינקולן רצה לבקר את זה. אז כולם באו ב-1860, 65, כל האמריקאים הפרוטסטנטים רוצים לבקר את זה. הוא היה חלק מטורמנטוויין, אז הוא עשה צחוק על זה. כן. בגלל שהוא אמר שזה ארץ מובטח. כן, כן, ברור שהוא הגזים. ברור שהוא הגזים. אבל מי שבא מהתפנוקים של ארצות הברית באותם שנים, כן? ומגיע לארץ ישראל, וסיפרו לו סיפורי מעשיות. אז הוא בנה... ופתאום הוא קולט את המציאות. גם בנה הבית שלו באיפה שנדעתי, בנה בית של בצורה של ספינה. אה, מגניב. זה לא הקדם. קווייקר סיטי, זה היה שם העניין. קווייקר סיטי. קולט את זה בר שבע. לא. לא מדליקה את המדורה? יש פה כיתוב על הפלמח. כן, כתוב שפה, כתוב, הוא אמר שדימוי לזה זה המדורה. אבא שלי היה פלמחניק, אז כבוד לי לעמוד פה עכשיו. אנחנו הרבה סבלנות קריאה שבאים לפה. לא, אבל זה קצת מוכוון, הם לא נתנו גם מתקן תנסה לצלם אותי עם הנוף דרך המשקפיים, אני אשב פה. אנחנו הולכים לאורך נחל ארבל,
צריכה משגע. הלאה, אתם בטוחים שאנחנו מפה? בואי מפה. זה לא משנה. אה, זה אותו דבר? אתה רוצה לעבור את הדרך לדרות? יש פריחה רבה של הקלניות. ניתן מים שצריך לעקוף אותם. שתי מים בנחל, מהגשמים האחרונים שעוד נשארו. ממשיכים כמובן בנחל ארבל. רגע, מה? גברת? תגידי לי ירון, תגידי תירוצים יש בה... תסתכלו יפה אליי, תסתכלו יפה אליי, תראו איך שאתם חותים את הנחל, אבא ובן חותים את הנחל. אחריי, תעלה את זה לזה, מעלון, אה? הנה פה אין איתי. רגע, מעיין, סליחה. לא, 20 דקות בין הראשון לאחרון. מי שנשאר במעיין... אבל זה יוריד במצלמה שלך של הקבוצה. לא נכון לוואטסאפ, יאללה, נודניק. זה המעיין נקרא אין איתי, על שם ניתאי הארבלי. המעיין עצמו נובע פה בתוך כל השיחים שכמו שאתם רואים הם שיחי מים, כן? מה נחל פה על זה? נחל ניתאי או זה? אנחנו כל הזמן בנחל ארבל. גם כשהיינו בבאר מזגה, היינו בנחל ארבל. הנביאה הזו זה בעצם הטיה של המעיין אל תוך הבריכה, כמו שראיתם, האפיק המרכזי של הנביאה הוא לא מכאן, אלא תוך השיחים. או שיש פה צינור מתחת, או שמכאן מושכים את המים, אני לא יודע, אבל יש פה אפיק של נחל שאליו בסוף המים האלה מגיעים על קרקע, תת קרקע. עד לפה, בשבע חציות שעמית הבטיח לכם ושלח את הסרטון שלי, אז עד לפה כבר עברתם ארבע, בסדר? זאת אומרת, הם פשוט התייבשו. כי זה לא זרימה של נחל יותר מאשר דרך ארבע על ארבע שעוברת בתוך תוואי של נחל, כן? זאת אומרת, המים פשוט זורמים על גבי הדרך. שעמים סוחבים חלפסים, סירון. ומתנגזים, אתה יודע מה קורה עם המצב היה הפוך? ומתנגזים לתוך בורות על הדרך. לתוך לא בורות אלא אגני עיקבות כאלה. בהמשך יש לכם עוד כמה חציות. מכאן הנחל הוא יציב. אם עד עכשיו הלכנו לאורך דרך 4 על 4 שחצתה שאריות של מים, מכאן יש בו נחל איתן. בחודשי הקיץ הוא לא איתן, כרגע הוא כן. בהמשך אנחנו נפגוש עוד נחל שיורד מאזור כפר זיתים. שבוע שעבר הוא היה נחל איתן. הוא לא היה נחל איתן, הוא זרם, בסדר? שבוע שעבר הוא זרם יפה. יש להניח שהיום הוא יהיה יבש, בסדר? ולכן כל מה שאתם עושים היום זה הרבה יותר קל ממה שהמדריך שלכם עשה שבוע שעבר כדי להפחיד אתכם. וההפחדות מטרתם בעיקר למנוע מצבים הפוכים של למה לא אמרת לי להביא סנדלים? עכשיו... למה אמרת לי להביא סנדלים? אין מים. לא משנה, אתה לא תצא מפה טוב, זה לא יעזור. לא אכפת לי. הכל בסדר. כן.
לא, לא, אל תחליפו, אין צורך. אם תגיעו למצב שאתם רואים שאין דרך לעבור, תחליפו. בגדול, הסנדליזם זה כוננות בתיק, זה לא חובה. אני מקווה שזה לא חובה. איזה רמה שהוא יעביר אותנו, בסדר, לא נצטרך להוציא. מה? איזה רמה שהוא יעביר אותנו. איך? בגב שלו. זה אותה בדיחה על אם אפשר לעלות למנוף במנוף. אנחנו ממשיכים. בסדר, מי שרוצה הפסקה. נחל הרבה זורם. נשים לקראת המעבר כבר מים. נא להסתכל אחורה ולחייך. תגידי לי, נרטף? נרטף? עם התיק הכתום, איך קוראים לך? תכנס לסרט של לסרט של המתים. אין, אין. הולכים בתוך המים בנחל ארבל. המשך נחל ארבל על פרימה. אנשים עוברים, מים זורמים. יחזי, ספל ידעתנו. אני הכי סטיגמטים בעולם. החל מכאלה שהדתיות אצלם באה איזה ביטוי רק לבוא בשבת ולפתקות לחוץ לבית כנסת ונשים מקבל אור ירוק מהקיסר, הוא צריך גם לקבל אור ירוק מהתושבים, ובשלב ראשון הוא צריך לדכא כל מיני מרידות כאלה ואחרות. את אחת המרידות הוא צריך לדכא כאן בארבל, ומסופר שבשביל להגיע אל המורדים שמונעים ממנו למעשה את ההכרה המלאה של התושבים בשלטונו, אז אין לו ברירה אלא לרדת אליהם באמצעות ירידה מפירים מלמעלה. עם מישהו מכיר את הסיפור? כן, עם חבלים. כלובים, כלומר מין סנפליג נניח עם ארגזים כאלה, נקרא להם, כן, כמו כלובים, כמו סנפליג, והם יורדים מכוסים מסביב במין הגנה כזאת, ברגע שהם מגיעים אל תוך המערה, פותחים את הארגזים בבת אחת מסתערים, וככה הם בעצם פוגעים באחרוני המורדים. עוד מרד גדול שהיה כאן אחר כך זה כמובן המרד הגדול, כן? אבל באיזה שנה זה של אורדוס? מה? באיזה שנה? זה קורה ב-39 לפני הספירה, אורדוס רשמית נהיה מלך ב-37. כן, ממש מתחילת ימי שלטונו. הלאה, יוסף בן מתתיהו מבצר את כפר המערות ארבל. כפר המערות ארבל, כן? ככה הוא מוזכר. ואפשר לומר שמעבר לסיפור של הארבל עצמו, שאותו אני לא אספר עכשיו לעומק, גם כי אנחנו מה שנקרא עוברים על הדרך, זאת אומרת אנחנו לא עכשיו נמצאים בפסגת הארבל, וגם כי יש לנו עוד דברים לראות היום, אז רק נזכיר שהארבל במסורת היהודית מתחבר לגאולה. ניתאי הרבלי, נו, מי מסתובב כאן? ניתאי הרבלי ורבי שמעון, רבי שמעון, רבי שמעון בן חלפתא, מי הזוג שלו שם בטיול? רבי שמעון בן חלפתא ו... לא ניתאי הרבלי. לא, לא ניתאי, רבי שמעון בן חלפתא ועוד מישהו, ניתאי זה משהו אחר. רבי יוסי אולי. רבי יוסי ורבי שמעון בן חלפתא, אני חושב, מסתובבים כאן בבקעת הרבל בקריצתא. בקריצתא זה במשמורת האחרונה של הבוקר, של הלילה. והם רואים את איילת השחר שבקע אורה, מה שאנחנו יודעים היום להגיד שהם רואים... לא, למה? כן, איילת השחר רמת הגולן. הם רואים, רגע, כן. הם רואים את איילת השחר שהיום אנחנו יודעים לומר שזה כוכב נוגה, כן? שלפעמים הוא שוקע אחרי השמש, ולפעמים הוא זורח לפני השמש, הוא תמיד צמוד לשמש. לא תראו אף פעם את נוגה במרכז השמיים. או שתראו אותו שוקע, קצת אחרי השמש, או זורח קצת לפני השמש. והם רואים את כוכב נוגה, והם אומרים, כך היא גאולתן של ישראל, כל שהיא הולכת היא רבה והולכת, ומזה הלכו והתרבו המדרשים בסיפור הזה של מה שנקרא
כמעה כמעה, כלומר לאט לאט כן, עד ששמעתי איזה ילד אומר לי, השנה היה הנושא השנתי בשבת ארגון של בני עקיבא, היה כמעה כמעה, ואני שומע איזה ילד אומר, כן, אמרו לנו שהנושא זה כמה כמה, בסדר, ולא כמה כמה, אבל זה תהליך. יש מהלך נורא יפה של דוקטור חגי עמיצור, גר אצלנו בבית רימון, שהוא מחבר בין הסיפור הזה של ארבל וגאולה, כי ב-1830 ומשהו, 40 ומשהו, רבי ישראל משקלוב, שמסתובב כאן באזור, נוטע בבקעת ארבל פרדס של אתרוגים, ומחבר אותו לפירותיה של ארץ ישראל, שהולכים ונותנים מחדש את פירותיהם בעין טובה. אנחנו טיילנו בנחל ארבל, בערבית נקרא ואדי חמם, אל תבדילו, אל תגידו חמם, מה שנקרא מם עם שדה כזאת, כי זה כמו חמם אל מליח, נכון? שזה רחצה, שירותים, מה שתרצו, יש כל מה שקשור לניקיון הגוף, אלא חמם, המם הזאת זה רבים, חמם זה רבים של חמם, יונה בספרים, בין השאר, לא בזה, אלא הספר יותר ישן, נופים באתרים של משרד הביטחון, שנות ה-60, שנות ה-70 כזה, אז לנחל הזה בכלל לא קראו נחל ארבל, אז עוד קראו לו נחל היונים. נחל היונים זה היה שמו, כי יש פה כמובן המון יונים במערות הנחל. מעבר לזה אנחנו נגיד שמה עוד חסר לי בסיפור. שם, המצוק המדהים הזה, זה השפיץ של הר ניטאי. גם בהר ניטאי היו מערות מסתור, מפלט, איך שנרצה לקרוא, זה תלוי באיזו סופה, והארכיאולוגים זיהו למעלה, מעל המצוק הזה, קו הגנה, שלמעשה, אם זה השפיץ של הר ניטאי, שאנחנו מסתכלים עליו, אז מכאן לכאן הם יצרו חומה. אין להם מה להקיף פה. פה יש מצוק, אבל כאן הם יצרו חומה כדי שכל מי שינסה לתקוף אותם מצפון, כן, ממערב, פחות או יותר, דרום מערב, מערב, לא משנה, לא יוכל להגיע. הם מוגנים על ידי קו הנסולות. הם זה המורדים, במרד הגדול. כן, היה גם פה וגם פה, בסדר? המערות אשר בארבל, המצוגות אשר בארבל, זה מופיע גם אצל יוספוס. כמובן שיש לנו את הסיפור שניתן לארבלי. שאלתם אותי בדרך על המערות. ככה, מופיע בגניזה, משהו שהגיע לגניזה הקהירית לגבי קברי הצדיקים בארבל. כתוב ככה, זה מופיע באיזה מקור שמצאו בגניזה הקהירית. בארבל, שם ניטאי הארבלי, בעל הכפר, ועליו בניין יפה, ושם חקוק בראש המשקוף רבי זרע, ומערת שט בן אדם, ושלושה מהשבטים, ודינה אחותם, ועל קבריהם הדס. ובמזרח הכפר כנסת חרבה לרבי שמעון בר יוחאי. בסדר? אז הבנו, זאת אומרת, כולם הגיעו. אמרת ציון, ציונים של צדיקים. אציבי לכם ציונים. כן. בכל אופן, לגבי המצודה רק נגיד שאני מקווה שיפתחו אותה בקרוב שוב, אבל ממש ממש מאחורינו, אתם רואים קו מצוקים כזה נמוך, כן? מעל הדרדרת, ורואים שמה ממש את הגדר. לא, אפשר בין העצים לראות כזה, לא רואים, לא משנה. יש שם אפשרות לטפס אל תוך המצוק ולעלות לתוך מצודה. לא בדקתי עכשיו לעומק, אבל אני זוכר שזה קשור גם לפחר הדין וגם לדייר אל עומר, זאת אומרת, חלק ממערך ההגנה הזה של הרבה לאורך הדורות. זה רמת ארבל, וזו רמת... איך? מגדל, רמת מגדל. הר ניטאי הוא כבר הקצה של רמת מגדל, בסדר? כן, כן, כן. ונחל צלמון הוא כבר הגבול מבחינתנו לרמה הבאה, שזה כבר מה שנקרא גבעות, פחות או יותר גבעות חוקוק ורבית וכל האזור הזה. מה זה בקעת ארבל? בקעת ארבל זו הבקעה שבעצם במורדות רמת ארבל אל עבר נחל רקת, שמדרום לו מתנסית רמת פוריה. כשאתה נוסע בכביש שיוצא מכביש 77 לכיוון כפר זיתים, כפר חיתים, ארבל, אתה נוסע בבקעת ארבל. זה הבקעה שהיא הנקודה, למעשה המורדות של רמת ארבל לכיוון הנחל. כאילו הירידה הישנה לטבריה. כן, הדרך העתיקה לטבריה ירדה דרך בקעת ארבל, כשצלח הדין.
מגיע לקרב קרני חיטין, הוא יוצא, הוא עולה מטבריה, אחרי שהוא עושה בלגן בטבריה, עולה מטבריה דרך נחל רקת, כן? מגיע, נחל רקת זה הנחל שמפריד בין ביקת, בין רמת הרבה לבין רמת פוריה. הכביש שהולך, שביל ישראל עובר בו, ממש בו, זאת אומרת הוא חוצה אותו ועולה לכיוון מצפה, מצפה. 77. לא, כביש 77 הוא מדרום לנחל רקת. נחל רקת נמצא בין ביקת הרבל, אתה חוצה אותו כשאתה נוסע בכביש לכיוון הארבל, בסדר? כשאתה נוסע אותו שם. יורד עם שביל ישראל, עשינו זה בשביל הסנדרין. נכון, יורדים עד לכפר, לא חשוב, ליד כפר חיטים ואז יורדים לנחל רקת. בכל אופן. עוד 10 שנים אתה בפנסיה. רגע, איך הגענו לזה? אני לא זוכר. עוד 12. לא, אבל דיברנו על משהו אחר. אז רצינו להסביר את הדרך של... נו. נו. סלח הדין. והוא עולה דרך נחל רקת, ומגיע לאזור קרני חיטין, בסדר? מאגף ככה מצפון, ומגיע לקרב בקרני חיטין, שהוא בעצם לא היה על קרני חיטין עצמו, אלא התחיל במעיינות, מעיינות מסקנה. צומת גולני, אבל זה נושא אחר, מקום אחר. מה עוד? יש עוד משהו אחד. שאלו אותי למה לא נדבר חי צומח, אז בואו נדבר חי צומח. איזה ספר לקחת? זה מלטייל בגליל התחתון, ספר שיצא בהוצאת בית ספר שדה גליל, חברה הגנת הטבע, יוסי בוכמן משדה אילן, מי שמכיר, ועזריה אלון חתום עליו. עכשיו, יש קטע אחר שאני נורא רוצה לקרוא לכם, ותחכו שנייה אחת. אני מקריא לכם את טריסטרם, הנרי בייקר טריסטרם, זוכרים אותו? לא. טריסטרם היה חוקר. קשור לציפור? כן, הציפור טריסטרמית היא על שמו. אני מקווה שאני אמצא את זה. יש בספר נחלים ומים בגליל התחתון, מאחד, 20 לפברואר. וואי, אם אני לא אמצא זה יהיה חבל. אז אני צריך לקרוא לכם את זה אחר כך. צילמתי לי את הקטע הזה ושמרתי לי ואני משום מה לא מוצא אותו, שנייה אחת. לא, לא, אני אמצא את זה. יש בספר, מקסימום נשלח לכם. נחלים ומים בגליל התחתון זה ספר שבעצם יצא בהוצאת רשות ניקוז נחלים, כנרת, יחד עם מועצה אזורית גליל תחתון. יש שם פרק שכתב יוסי בוכמן, שמספר על, בעצם מרכז את פניני טריסטרם בגליל התחתון, וטריסטרם מספר איך הוא עובר בארבל ופוגש המון בעלי חיים, המון שפע גדול של בעלי חיים. המעניין ביותר מביניהם זה שהוא מתעד לפחות מפגש עם דוב סורי 150 שנה, כן? זה המון, אבל בכל זאת, דוב סורי, לא נראה לנו כזה דוב סורי, הוא פוגש דוב סורי על הדרך. מה הפחיד אותו? שהוא סורי? שהוא דוב. הסורים על הגדרות, הם עדיין שם, אבל אני אמצא את הקטע המדהים הזה ואני אפתח לכם. מה שאנחנו עושים עכשיו, קודם כל התחברנו לשביל ישראל והוא ילווה אותנו עד כמעט עד סוף המסלול שלנו. אנחנו נלך 10 מטר, נפנה פה שמאלה בעקבות הבנות הנחמדות, נחצה את הנחל, נעלה לחורבת ורדים שנמצאת פה מעלינו. אתם רואים כבר פה את אחד העמודים של השלטים של חורבת ורדים, זאת אומרת זה ממש כלום. חורבה מאוד מעניינת, עם בית כנסת יפה ובית בד יפה, שווה לעלות. מי שלא עולה מאיזושהי סיבה, יראה אותנו יורדים אחרי הדרכה קצרה ותפילת מנחה, ונמשיך להתגלגל לכיוון השימור. זה בעצם מין הדרכה תיאורטית או לא תיאורטית, מה זה השימור ומה עושים, נכון? אחר כך שהגיעה קומונה, את לא, גם אתה תמשיך לנהל. שהיא, אתה שהגיעה. כשהיא לא הגיעה לשבת. דת מידך, דת מידך את לי. וואו, כמו שאתה... וואו, כמו שאתה...
חבר שקשור למשקולת, יש שם את בלחץ סטטי הזה ירד לאט לאט. אנחנו בתוך בית כנסת, מהמאה השלישית רגע, יושב, כנראה, אני לא אומר היום, על פנידי בית כנסת, מהמאה הראשונה עוד טרם, כמובן בית המקדש. היום זה לא הפתעה גדולה, פעם זאת הייתה הפתעה מאוד גדולה לומר, שהיו בתוך כנסת בפני חורבן בית המקדש, אבל היום אנחנו הולכים ומוצאים אותם. יש כבר, כן, יש לא מעט. כשאני למדתי במודלת ישראל בכיתה ת' י' בשנות ה-90, אז דיברו על זה שיש בתי כנסת ששימשו לקריאה בתורה, ונתנו דוגמה את ההוא מאיר דוד, לא זוכר את שמו, בן בנו של ראש בית כנסת, משהו כזה, כתובת תאודוטוס, כן, תאודוטוס בן בטנוס, ראש בית כנסת, בן בנו של ראש בית כנסת וכל זה. כן, כן. אז היום זה כבר לא הפתעה גדולה, אנחנו יודעים שהיו בתי כנסת כבר בימי בית המקדש השני, אבל לא רבים, לא רבים בכלל. זה מתחבר, המקום, המרחב פה מתחבר יפה מאוד עם המרחב פה מתחבר יפה מאוד עם בתי הכנסת של מגדל צבעים, כלומר מגדלה, בית כנסת בארבל למעלה. זה אותו זמן? מה? בארבל ופה זה אותו זמן? זה אותו זמן, כן. זאת אומרת, הרוב בתי הכנסת פה הם במבט ראשון כזה אולי, סוף תקופת בית המקדש, אבל בעיקר רומית מאוחרת ביזנטית, כי זו התקופה שבה היישוב היהודי בגליל הולך ומתבסס. מי ששם לב, שם יש שלט נחמד שמפנה אתכם לבית שלמעשה היה כאן עוד לפני בית הכנסת, בית שאני לא זוכר בדיוק מה ההסבר שם לעומק, אבל יש בו איזושהי טכניקת בנייה מיוחדת. מה? מין חלונות קטנים כאלה? בלי היבשה. מה זה אומר? בלי חומרי... בלי מלך, כלומר אבני בוץ. לא שמו מלט בין האבנים, אוקיי, יפה, וענקי, נכון, נכנסים כל פעם טיפה פנימה. למה הרדיון? היינו השבוע בסיור הרדיון, קיבלנו 500. שמו שם סופר 7 שזה יחזיק? לא יודע, היה להם הרבה דבק על הידיים. ועוד יותר מרשים מכל המרחב הזה שהבית כנסת פה, תראו, ראינו בתי כנסת שמורים יותר, בסדר? כן אפשר לראות שיש מדרגות שיוצאות מתוך בית הכנסת, אולי מאוחרות יותר, רואים את הספסלים מסביב לבית הכנסת, יש שם מדרגות שעולות כלפי מעלה, זה שיפולי הכפר, הכפר עוד המשיך לשם, ובית בד מרשים, שאם אתם רוצים להבין את המבנה שלו, אז עשו לכם אחלה שלט הסבר גם כאן וגם כאן. כמובן, כולנו מכירים את הטכניקה, אני מניח, שלב ראשון, אבני המפרחה, אבן ים ואבן ממל, או במילים אחרות, רכב ושכב, אם רוצים לקחת את זה מהמקום של החיטה. אבל בכל אופן, האבן התחתונה היא האבן הקבועה, האבן שמסתובבת היא אבן הממל, תסתכלו בתרשים או במציאות, שאליה מחובר אדם, אבן או, לא אבן, לא משנה, אבל הרבה פעמים זה גם, הנה ואדי עיוני, הרבה פעמים זה גם חמור, החמור הזה מסובב את המקורה שמסובבת את האבן, שמועכת את הזיתים, זו הפריחה הראשונית שלהם, לכן זה נקרא מפריחה. אחר כך לוקחים את כל הזיתים האלה, מכניסים אותם לסלים, הקרואים בערבית עקלים, והסלים האלה יוצרים את הסחיטה בתהליך איטי. מה דוחס אותם כלפי מטה? זה אבני הבתולות, אבנים בתולות זה אבנים שלא עשו עליהם עבודה, בסדר? הם חדשות, אבנים בתולות, מושכים אותם כמו אבני גביל, כמו שהם מוציאים אותם מהסלע, מהמצוק, לא צריך לעבוד קשה, כל מה שהן צריכות לעשות זה לייצר לחץ. והסלים פה, הבתולות, האבנים הגדולות בקצה, הקורה שעל שמה נקרא בית הבד, בד זה קורה, היא
בעצם מחברת בין ה... איך קוראים לזה שם? אני לא זוכר, יש לי את זה גם שם. החיבור של הקורה לקיר, רואים את זה גם בשטח, משם יוצאת הקורה, והסלים, כאן, העקלים יושבים פה, והקורה הולכת ונדחסת, למעשה כל פעם שהשמן נסחט עוד קצת, אז מושכים עוד טיפה את החבלים שמחוברים לסלעים, והסלעים בעצם מתרוממים קצת. ההתרוממות הזאת כלפי מעלה, יש להם עכשיו לאן להמשיך ליפול, אז הם נופלים עוד קצת, עוד קצת שמן. כל פעם עוד מתיחה, עוד מתיחה, עוד מתיחה, נוצר שמן, זורם לתוך מין אגן ניקוז כזה, או בשפה המקצועית, אפשר לקרוא לו גם עוקה, כן? גם בצבא משתמשים בזה, העוקה של השמן, וככה לוקחים את השמן, ממלאים אותו בבקבוקים, בקדים, וסלמתק. ארץ ישראל ידועה מאוד בשמן שלה, מאוד ידועה בשמן שלה, בעיקר בגלל שבמזרח לא בכל מקום אפשר לייצר שמן. בסדר? מצרים, כמה שהיא מתפתחת, ואחת מ... אימפריות העולם העתיק, שמן הם לא יודעים לעשות, לא שהם לא יודעים, אלא את האקלים המתאים. וארץ ישראל שלחה שמן לכל המזרח והמערב, כי מאוד אהבו את השמן של ארץ ישראל, אנחנו מכירים את זה גם במקורות והמון מקומות. זהו, יש פה שחזור, לא שחזור, אלא שימור מאוד מאוד יפה של הסיפור הזה. אנחנו נעצור כאן, נתפלל תפילת מנחה, נרד למטה, נלך לא על הכביש כי זה משעמם, אלא על התוואי של שביל ישראל שזורם בעצם על בסיס הנחל בין הכביש לבין הבתים של הכפר חמם, כפר בדואי. ראשוני הכפר הזה הם בכלל הגיעו מעמק החולה, היום הוא כבר כפר גדול ומפותח, גדול, בינוני ומפותח, ונגיע לצומת. אתם רואים את התחנה דלק ילו שם פז? כן. יופי. שם יש שירותים וקפה למעוניינים, וממשיכים דרך המטעים, מגיעים לעינון. מעינון אנחנו לא הולכים ישר לכנרת, כי אנחנו רוצים שיהיה לנו עוד קצת מעניין, ונעשה המעבר דרך תחנת הקרח החיפה שדיברתי עליה. נטו הליכה, בוא נגיד, עד שעה וחצי מפה לסוף המסלול שלנו. אפשר להגיע לכאן אחרי שזה? זו הערכה שלי, כן? זה יכול להשתנות, כידוע. לא, מהכביש שעולה מצומת. נחל ארבל זורם, מה שלא רגיל. נחל הרבה, עם הרבה הרבה זרימה של מים. ברכה, ברכה אנחנו מקבלים היום. הרבה הרבה ברכה. אנחנו את הרעשים של המים. זה שביל ישראל, ואז עוזבים אותו ו... רוצים, מזרחה כדי להגיע לבית יגאל אלון. בסוף בסוף בית יגאל אלון, מה? מועצה מקומית מגדל חשבה שהישראלים חיים, ושהם יהיו מוכנים גם לשלם 20 שקל, וגם שיהיה שלט הכניסה למים הסובה. מי יבוא לפה? זה כאן בשטח המועצה המקומית. יש לך במים, לא יודע, תשאלי את הקרן לשמירת שטחים פתוחים. תחנת הקמח. תתקדם איפה שקצת אחרי עמית אתה תראה את ההתפצלות לשתי הארובות, ארובה שמאלית, ארובה ימנית. מה זה, ארובות של מה? ארובות זה הנפילה של המים. אה, שם. ואתה גם רואה את היציאה מלמטה. זה יוצא ועובר למפלס תחתון יותר. עובר אותו עוד פעם. זה בזכות יאיר, ממש. יאיר, אני שואל, שקעתי להתקבל שעמד שהייתי כאן. אפשר? אתה מסריט? כן.
מנחם. עמית, אחד אחד. מנחם. כן. עצור שנייה. עמית, תצביע על המקום של הנפילת מים. עמית, תצביע על המקום של הנפילת מים. בסדר, אוקיי, תודה. אברהם, יש כאן שתי, פה אחד ושם אחד. כן, כן, אני יודע, הוא הסביר לי, שתי ירידות של המים, של אבו שושה, בסדר. תודה. אבו שושה כפול. אנחנו בכניסה לקיבוץ גדסר, בדרך לנקודת הסיום בבית יגאל אלון. פוסלות של האומן מגיל נוסף. אנחנו בתוך קיבוץ גנרסר. סוף מסלול, בית יגאל אלון. זה הסירה העתיקה.
חוף הכנרת. אנשים טובלים בים. מי לא צריך מגבת? וואו, רק... צילום קבוצתי, סיום, מים לים, מחוף עכו. יאללה חיפה, אשדוד, צא! אתם הקבוצה הראשונה בארץ שעשתה את הדבר הזה לכל הפי הידועלי. בעולם, לא בארץ. בעולם, תודה רבה, תודה רבה, היה מאוד יפה. ארבעה ימים שלך להספיק את הכל. ארבעים שנות. בשנה הבאה זה עזרת השם, הפוך. רק שתדע, אני באתי אבא שגדל בקריית אתא. נו. פרעת. יש לי תמונה כזאת מכיתה י'. הנה, הנה, תשפחו אותה, מה? לא קורא, אני צריך לשמוע את זה לשנה הבאה. בקבוק מהים התיכון, בים גנרת. שעה טובה. שווה, שווה.